לתרבות יש הרבה פנים. אני חושבת שקודם כל זה הסיפור, שלתרבות יש כוח לעצב ולספר את הסיפור שלנו כחברה, כעם, הסיפור המשותף שלנו. וזה היה הדבר שאנחנו ממש הרגשנו שאנחנו חייבים להיות בו. כאילו, איך נספר לעצמנו את הסיפור הזה שקרה? שמה שאת אומרת זה יותר מאיזה משהו תרפויטי, לעזור, איזה מסאז' לנפש, בואו נחזור רגע וניגע בנקודות, אלא זה משהו גבוה יותר, זה יותר ממשהו טיפולי, זה משהו מכונן, מכונן זהות. לגמרי משהו מכונן זהות. אני חושבת שיש לתרבות ואומנות, יש גם את הכוח המרפא, שמוזיקה, שאומנות שלה, היא חודרת לנפש במקומות שמילים אולי לא מצליחות תמיד בלבד. אבל אני חושבת שהכוח המרכזי הוא באמת ביכולת לכונן זהות וסיפור.